הטוויטר של הרב לייטמן, 20 בספטמבר 2019. רשת הקשרים בינינו היא שנקראת אדם. ככל שהנקודות הנפרדות המנותקות זו מזו מסוגלות לכונן יותר קשרים ביניהן, לסלול יותר כבישים ביניהן, כך הן מוסיפות לתהליך בניית המערכת המקשרת הכללית, שנקראת אדם. אנו מגלים את רשת הקשר בינינו, כלומר את הנשמה הכללית, נשמת אדם הראשון, את מבנה הקשרים בינינו על ידי פעולות. הדבר דומה לכך שאני מביט במפה ורואה את תרשים הכבישים המקשרים בין הערים. קשר שכזה קיים בין כולנו. קשר שאינו תלת ממדי, אלא בעל כמות ממדים אינסופית. הבורא בכוונה ריסק את תמונת העולם האינטגרלית ועשה ממנה תמונת עולם דיסקרטית, בכדי שנגיע בעצמנו על ידי פעולות דיסקרטיות לצורה כללית ושלמה. איננו מסוגלים להכללה שכזו, אך כל פעולה בודדת מצדנו, אף על פי מוגבלותה, מקרבת אותנו לתמונת עולם השלמה. כל פרט קיים רק בכדי להצביע על השלם. הצורך בכל אינדיבידואל הוא רק בכדי שיתחבר עם השלם או יצא מתוך השלם, ובכך ילמד אותנו את תפיסת השלם הכולל. כדי לראות את המציאות דרך עיני הבורא, נחוצות משקפיים שדרכן ניתן לראות את הנשמה בכל אחד ובכולם יחד כשלמות אחת. צריכים להתאמץ לחשוב על הנשמה הכללית, על כל הקבוצות שלנו, כדי לדלג מעל ההבדלים בינינו, כדי לתקן את השבירה.